והתחילו הצירים ככה יותר משמעותיים, ועשיתי את הנשימות, כי זה הקורס שעשיתי הכנה ללידה של ההיפנוברדינג. גם אני עשיתי. ברור. וואו, זה חזק. זה חזק ומדהים. אבל כשהתחילו הצירים הכואבים, אמרתי, אוקיי, אני מנסה לצחוק, וזה הוריד לי את הכאב לחלוטין. כי צחוק מכניס חמצן הרבה, הרבה, הרבה יותר מנשימה. וואו. כן, וככה יצא שילדתי את אלמוג בלי כאב לחלוטין, רק צחוק. וואו. בכל ציר צחקתי. ילדות בריאה עם בתל קבלו. התוכנית שתעזור לכם ההורים להיפתח לאפשרויות ריפוי טבעיות. ברוכים הבאים לפודקאסט ילדות בריאה. אני שמחה שבחרתם להצטרף אלינו היום. אם אתם מאזינים חדשים, אני מזמינה אתכם ללחוץ על כפתור עוקב כדי לא להחמיץ אף פרק. אם אהבתם את מה ששמעתם, אשמח אם תדרגו את הפודקאסט ותשתפו אותו עם הורים נוספים. ככל שנגיע ליותר בתים, כך נוכל ביחד לסייע ליותר ילדים וילדות לגדול בריאים ומאושרים. יאללה, בואו נתחיל. בוקר טוב וברוכים הבאים לפרק נוסף לפרק נוסף בפודקאסט ילדות בריאה. פרק 33, אני סופר מתרגשת, והיום הגיעה אישה נפלאה, ממש מרחוק עד אליי, ודיברנו ככה בשיחה המקדימה, משהו חיבר בינינו. זה ממש לא החיבורים הרגילים, הארציים, זה משהו מאוד מאוד גדול, וגם השליחות שלנו היא שליחות מאוד מאוד מדויקת, וכשהאנושות צמאה לשינוי ולרצון להתחבר לטבע, להתחבר לשורשים של פעם, אז מה שנקרא היא הגיעה. אני כבר הרבה שנים ככה שומעת סביבי וגם מקיימת את המונח הזה, נפש בריאה בגוף בריא. אבל יש לזה עוד המון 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 עדבות וכל מיני סוגים גם שיכולים להתקיים בכל מיני צורות חיים. אז את המשפט הזה אנחנו ניקח בשעה הקרובה ונפרק אותו וניכנס לתוכו, ואני רוצה להזמין ולברך את שירלי יוסף, שהגיעה עד אליי. אישה באמת באמת מיוחדת, עם שליחות מדהימה. אתם תפגשו אותה בכל מיני הרצאות, בארגונים, המשנה שלה היא בעצם רפואת הרמב"ם, היא מרצה לרפואת הרמב"ם, רפואה טבעית. היא תספר קצת איך היא הגיעה לצינור הזה, שהלוואי אמן ויעשה טוב בעולם הזה, כי האנושות ממש זקוקה לזה. בוקר טוב. בוקר אור, בצל, תודה ענקית, לא מובן מאליו שבחרת לארח אותי, ובחרת שנקיים את הפרק הזה, ותודה ענקית על זה. איזה כיף שאת קיימת, שירלי. איזה כיף שאת קיימת, שנשים כמונו עושות ועוזרות לאחרים גם. כן, הרעיון הוא באמת להבהיר, להדליק את האור, שקיים, בדיוק, שקיים בכולנו. אנחנו פשוט קצת שוכחים, קצת עייפנו, אולי לא גדלנו על זה, אבל מודעות היא הבסיס לשינוי. כן. והרמב"ם אומר שלכל אחד מאיתנו יש שליחות. אנחנו רק צריכים למצוא אותה, לאתר אותה וליישם אותה, וזה על ידי אכילה בריאה, שתייה טובה, שינה טובה. אלה הדברים שיכולים לעזור לנו, ממש להתחבר לרצון הבסיסי שלנו. אז בעצם הוא הגדיר את המילה בריאות איך? בולם רוגזו, יאזן אוכלו ויגביר תנועתו. 3 הפרמטרים שמשפיעים על הבריאות שלנו, קודם כל, מעל הכל, הנפש שלנו. כמה אנחנו בוחרים לכעוס, להתעצבן, כמה אנחנו בוחרים להכניס טוב ושמחה והנאה ואושר וסיפוק לחיים שלנו. כמה אנחנו בוחרים לשחרר את המרמור, את הכעסים, את האשמות על עצמנו, נכון. על הבני זוג שלנו, על הילדים שלנו. ולבחור ליהנות מהעולם הזה שקיבלנו במתנה אדירה. גם אנחנו בתקופת מלחמה, ואם אנחנו לא נהיה מודעים לכמה אנחנו צריכים להגיד תודה פה על כל רגע וכל ממש. שנייה ששומרים עלינו החיילים שלנו מכל כיוון, אז לגמרי מבחינתי אני פותחת עכשיו כל הרצאה בשנה וחצי הזו, כן. ולהגיד תודה לקהל, אבל להגיד תודה ענקית להם, כי בלעדיהם, בלי החיילים שלנו עכשיו מכל החזיתות, דקה אנחנו לא פה. לגמרי. דקה. מה שנקרא, מערכת החיסון שלנו והחוסן שלנו באמת תלויים בקו ההגנה החיצוני ובקו ההגנה הפנימי. זאת אומרת, השילוב הזה של מה אנחנו יכולים לעשות למען עצמנו כדי לשמור על הבריאות, קיבלנו 100% בריאות, ככה הגענו לעולם.
השאלה היא איך אנחנו בעצם מקיימים ומקדשים יום, שעה, את הגוף, את הנפש ואת החיבור שלהם. לגמרי. אז יאללה, בואי נתחיל לצלול. אנחנו בעצם היום, יש המון מה להגיד, ומבחינתנו יש איזה 10 פרקים בקלות, אבל היום ניקח את הנישה הספציפית של נשים, של ילודה, של הריון, כי זה באמת קרוב לליבך. את רוצה לספר? וואו, מאוד קרוב לליבי. תודה לאלוהים, יש לי 3 ילדים. שיהיו בריאים. Thank you. ובשניים הראשונים היה לי מאוד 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 מאתגר בהיריון, ברמת שמירת הריון, ברמת התעלפויות, ברמת שהייתי חיה על תרופות עד גיל 30, הייתי עם מחלה אוטואימונית ועצירויות קשות ואלרגיות ואסתמה. בקיצור, בליל של דברים, חגיגה שלמה, עד גיל 30 לקחתי 5 תרופות ביום, והייתי בטוחה שזה גורלי. 2 הריונות בשמירת הריון, בטוחה שזה גורלי. מאמינה שזה המצב וככה צריך להיות ואין מה לעשות, ומבלה אצל רופאים על ימין ועל שמאל, ואין שום מענה ואין שום דבר. ומה שקרה במהלך הדרך, שככה גרם לי להוציא ולשנות את איך שאני מתנהגת, כן. מה הייתה נקודת המפנה באמת? היו 2 נקודות מפנה רציניות. הקטנה יותר, שם לא בטוחה שהיא קטנה, אבל הבת שלי כשהיא הייתה בת 8 חודשים, הגדולה, היא עוד מעט בת 14, היא התחילה עם מחלות הילדים, וזה לא התחיל אצלה רגיל כמו כל הילדים בממוצע 10 פעמים בשנה. כן. אצלה זה גם הגיע לאשפוזים ודלקות וזיהומים, מגיל 8 חודשים עד גיל 1 וחודשיים. ילדה בילתה בבית חולים המון. וואו, לא פשוט. המון, מאוד לא פשוט, מאוד לא קל. ואז בגיל 1 וחודשיים, חברה חבדניקית ממקום העבודה שלי, סיפרה לי על צמחי המרפא ברפואת הרמב"ם. אופה. שזה... ומה קרה לשירלי אז? קודם כל, הייתי כל כך מיואשת, והיינו כל כך הרבה בסבבים של עוד אנטיביוטיקה ועוד תרופות ועוד תרופות, ולא היה לי שום מענה, לא מצאתי לא בסופר פארם ולא בשום מקום, שום מענה. ובאמת לקח לי קצת זמן, לקח לי חודש עד שהפנמתי את מה שהיא אומרת, ולנסות את הפורמולות האלה שהיא מציעה. אבל אמרת, מה יש לי להפסיד? בדיוק, מה יש לי להפסיד? הילדה כל כך סובלת, אנחנו כל כך סובלים, הורים צעירים כל היום מבלים בבית חולים, ובאמת ניסיתי את הצמחי מרפא, שזה מה שכולנו מכירים, שום ומרווה והחינציה ופרופוליס וטימין ורוזמרין, פשוט ארוזים לתוך טינקטורה, לתוך צמחים, וראיתי כי טוב, הילדה יותר לא הייתה חולה, אבל אותי זה לא ריפה. וואו. אוקיי, אבל זה נתן איזשהו אור, זה הדליק משהו, או שזה עורר סימני שאלה? לא, זה גם עורר סימני שאלה, וגם נתן לי אור גדול מבחינת הילדים. סוף סוף היה לי לילדה שלי, ואחרי זה בהמשך גם הבן שלי שנולד, היה לי איזשהו מענה לתת. אבל אצלי המשכתי להיות מאוד, מאוד חולנית. נעזרתי בצמחי מרפא, זה לא ריפה אותי. זאת אומרת, עוד לא חיברת, שירלי, אם אני מבינה נכון, עוד לא חיברת את הרעיון הזה של הגוף, למשהו פנימי אולי, עוד לא נקרא לו נפש, למשהו פנימי, זאת אומרת, את ראית סימפטומים, ומצאת מענה לסימפטומים, נכון. וטיפלת בסימפטומים. לגמרי. אוקיי. אז אצל ילדה בת 1 ו3 חודשים זה עובד. בדיוק. אצל אישה בת 30, שכבר כל החיים, מאז שאני זוכרת את עצמי, לוקחת שפע של תרופות, ובגיל 30 כבר 5 ביום, קבועות, זה לא עובד, זה לא מרפא, זה לא... לגמרי, אם אמרנו שהגוף הזה הגיע בריא, הוא הגיע 100% טהור ונקי, וכשאנחנו מתחילים ולא יודעים שאנחנו לא אוכלים טוב, שאנחנו לא חושבים טוב, שאנחנו מכניסים לו המון המון דברים, כי אנחנו סובלים, כי כואב לנו, זה בכלל לא משנה למה. זאת אומרת, אנחנו מכבים שריפה, אנחנו חייבות כאן להגיד שזה כיבוי שריפה, זה מטפל אך ורק בסימפטום, אבל זה שלח אותך לחקור? מה בדיוק זה עשה? זה שלח אותי לחקור בהתחלה את צמחי המרפא, וככה אני אחת שמאוד מדברת, אז סיפרתי לכולם, וחברות שלי ואחיות שלי התחילו להשתמש, וכולם בסביבה שלי התחילו להשתמש בצמחי מרפא, אבל זה לא פתר שום דבר, זה גם לא הספיק לי מבחינת להתעורר על עצמי ולהבין שמשהו שאני עושה לא בסדר. גם אף רופא מהרופאים שהייתי אצלם, והייתי אצל המון, לא אמר לי, תשנית איך שאת מתנהגת, וואו. זה לא יהיה. הייתי אצל גסטרו באופן קבוע, אף אוזן גרון באופן קבוע, אור, אלרגיות באופן קבוע. ואז קרה סרטן של אבא שלי. וואו. שזו הייתה התעוררות, היו איתו המון טעויות רפואיות. בית חולים אחד אמר לו שאין לו שום דבר, בית חולים אחר
כן בדק אותו קצת יותר לעומק, ואז הם אמרו שיש לו דלקת בכבד ואין סרטן. ואבא שלי היה באמונה מאוד מאוד חזקה שיש לו סרטן ושהוא עומד למות. וואו. והמקום הזה הביא אותי להתחיל לחפש בחוץ. ממש דחף אותך. ממש דחף אותי, כי הוא היה כבר 3 שבועות לא מרגיש טוב, ובלינסון אומרים לו, אין לך כלום, ואיכילוב מאשפזים אותו, ולא פותרים את הבעיה, המצב שלו מחמיר מיום ליום. ואז פניתי לחברת ילדות שלי שחזרה לארץ אחרי שבארצות הברית היא למדה רפואה סינית ורפואת המזרח ורפואה יפנית. שלחתי לה את בדיקות הדם שלו, בתוך 48 שעות מרחוק היא עלתה על המרקרים שהוכיחו שהוא צודק ושבאמת יש לו סרטן. וואו. ואז היא אמרה לי, תבקשי מהם ביופסיה, כדי שבאמת יראו את הסרטן הם. וזה באמת מה שהיה, ושיתחיל לקבל טיפול מתאים, כי הוא קיבל טיפול לדלקת בכבד, וזו הייתה גרורה. ואז החיבור לרפואת הרמב"ם היה שכשהיא באה ונתנה לו רשימה של מזונות לאכול, והוא אכל מהרשימה שלה, הוא עיכל, וכל מזון אחר הוא פשוט היה מקיא. וואו, אין, הגוף יודע מה נכון לו, הגוף אומר את האמת. לחלוטין, וזו הייתה הסתירת לחי הכי גדולה מבחינתי, כי הוא אכל תפוח אדמה והוא מקיא, והוא אוכל אורז, אני באה מבית פרסי, האוכל זה הבסיס של החיים שלנו, היום-יום שלנו, והוא מקיא, וקינוע הוא מעכל, ובטטה הוא מעכל, והאוכל של בית החולים כמובן שמקיא. וכאן התחיל המחקר שלי, כמובן בשלב הראשון באינטרנט, והגעתי לרפואת הרמב"ם, שבבסיסה עומד המשפט, יהיו מזונותיך תרופותיך, ולא תרופותיך מזונותיך. והגעתי ללמוד אצל דוקטור גיל יוסף שחר, בלימודי החוץ באוניברסיטת תל אביב, ואצל פרופסור חיים גמליאל בבר אילן, שרשם את תזונה נבונה, שהקורס זה תזונה נבונה, אבל הוא גם רשם על רפואת הרמב"ם. תשמעי, זה הדלק שלנו, שירלי, זה הדלק שלנו, ובמה שנתדלק אותו, ככה הוא יהיה. זאת אומרת, זה באמת, יש פה איזשהו מקום לעצור רגע ולהגיד, אנחנו באמת חיים בתרבות שפע מטורפת, ואת הגוף זה לא מעניין. הגוף נשאר קדום. הגוף הוא עדיין כמו האדם הקדמון. הוא חושב ככה, הוא מעכל ככה, הוא בעצם מחובר למחזוריות של הטבע בכלל, זה שיש לנו פלורסנטים, ואנחנו יכולים ככה למשוך את היום וליהנות, ופתאום ב-11 בלילה לשבת באיזה בר או בית קפה, זה לא מתאים לגוף האדם. זה לא. אז איך מגשרים על הפער הזה? מה עושים? קודם כל בוחרים בכמה שיותר דברים שאני כן יכולה, לא משהו שאני לא, ומה אני יכולה לאמץ, וממה אני יכולה ליהנות. מעולה. ומה עושה לי טוב, ומה מרומם לי את הנפש, ומה מרגיע אותי, ומה מאזן אותי. כמו בתזונה. אני בחרתי לשנות מה שנקרא 180. וואו. מה שקרה בדרך זה שאבא שלי עזב אותנו, עזב את העולם מאוד מהר, תוך 40 יום מהיום שהוא אמר לנו, והסתירה הזאת, באיזשהו מובן לא הייתי מוכנה להביא כבר את הלחי השנייה. לא הייתי מוכנה להמשיך לסבול, לא הייתי מוכנה להביא את הלחי השנייה לעוד סתירה. סבלתי גם כל כך הרבה באמת. מכיתה א' כבר הייתי בניסוי הורמונים, בזריקות לטוסיק, שהביאו אותי גם לעצירויות אחרי זה. זוכרת הרבה מאוד רגעים בילדות שלי של חולי. של סבל, שאימא שלי אחות, והיא עושה לי בדיקות דם, אני מתעוררת עם מחט בתוך הווריד, וחיסונים בבית, כל הזמן סביב זה, והזמן איכות שלנו היה זמן איכות של ללכת לעוד טיפול ועוד בדיקה ועוד רופא. אז איך עושים שלום עם הגוף, אם זה המרשם? המרשם והחוויה היא חוויה שגוף חולה, גוף עייף. את מתארת זמן איכות עם אמא, זה זמן של בדיקות, יש מלא דברים, יש לי מלא רעיונות לזמן איכות אחר עם אמא. ואיך בעצם את עושה את המעבר הזה שלך כאדם, ואחר כך שלך כאמא לתוך הבית? מה עשית שם? אז בגדול, מרוב שהייתי בשוק מזה שיש את העולם הזה, ואפשר לרפא, ופתאום התחלתי ללכת להרצאות כל יום, לפעילויות, נרשמתי ללימודי רפואה תזונתית אצל דוקטור גיל. כן. את מגיעה אליו והוא אומר לך, תזרקי את כל מה שיש במקרר, שהוא מעל 2 רכיבים. הגעתי לדבר הזה, ובאמת יישמתי, זה דומה מאוד לאנשים שחוזרים בתשובה, כן. שהם הולכים למקום המאוד מאוד קיצוני. שאין כלום, הייתי כל יום צועקת על בעלי, תפסיק להרעיל את הילדים, אל תקנה להם יותר, אין קורנפלקס יותר, אין קטשופ יותר, אין. ומהרמה התזונתית, מאוד כעסתי בהתחלה כשהם היו הולכים לחמי וחמותי, שהם קרובים אליי ושכנים שלי, שאימא שלי באה וקונה להם שטויות. נו, בטח. עכשיו,
זו הדרך שלהם לאהוב. וגם הם לא קיבלו את אותה סתירה. לגמרי. והמקום הזה כל כך בהתחלה היה מכעיס אותי, אבל אני פשוט לא הבנתי שיש את האיזון הזה. גם בהתחלה לא ראיתי את האיזון. בשלוש שנים הראשונות הייתי נמנעת מלכת למסעדות, והתחלתי להכין יותר בבית, למרות שאני ממש לא אוהבת את המטבח. וכאילו היה מאוד מאוד מקום של להיסגר אל המקום הזה, כן, ממש התזונתי. להנהל על השינוי ועכשיו ומהר. להנהל על השינוי עכשיו ומהר, וגם ראיתי כי טוב, תוך חצי שנה לא הייתי צריכה שום תרופה. ואין אסתמה של האור שליווה אותי שנים. והצירויות מכיתה א', הייתי עם הצירויות נוראיות של פעם בשבוע, שבועיים. תמיד הייתה לי בטן הריונית, לא של הריון. ופתאום אין את העניין הזה, מערכת העיכול עובדת. מי היה מאמין שאני יכולה לעבוד בלי כן, לקחת שיש אופציה כזאת בכלל, כן. כן, זה לא היה נראה לי הגיוני כל הזמן, כי פתאום בלי אלרגיות, פתאום בלי לפרוח, פתאום בלי אביב שכל הזמן. מדהים שהגוף פשוט משיב תודה, ממש. כשרק משנים לו את הדלק הנכון, ואת החשיבה. זאת אומרת, זה לא רק היישום הפיזי, אלא גם ההבנה משהו פה צריך להשתנות, כן. והלכת ובדקת, והלכת וחקרת, נכנסת מה שנקרא חזק, בדיוק, והיית, זה לא איזה ג'וק, לא. אלא באמת החלטת, אני לוקחת אחריות על החיים שלי, כן. על הגוף שלי, על הבריאות שלי, ומחזירה את השליטה. לחלוטין. התגלית הכי גדולה מבחינתי הייתה שהגוף יכול לרפא את עצמו. מי היה מאמין עד אז שהגוף לא תלוי בעוד רופא ועוד טיפול, לא, זה לא משהו שהיה במודעות שלי, נכון. שהגוף יכול לרפא את עצמו. שאני אסבול פחות אם אני אבחר בטוב. בדיוק. בסדר? לא רק להוריד, אלא בטוב, ולהכניס את הדברים הטובים. היום אני מסתכלת על זה כמתנות. ממש. מתנות מהבריאה, על פירות, על ירקות, על קטניות, על דגנים. כי כל דבר כזה מבחינתי הוא מתנה אדירה. ממש, ממש. וואו. אז בעצם הסיפור הזה נותן לך סתירה, וזה כואב להגיד, אבל אנחנו מתעוררים במקומות כאלה. התעוררתי. אנחנו, בכלל, האדם מונע או מעונג, או מייסורים, בכאב. כן. כדאי שאנחנו לגמרי ניקח שליטה על החיים שלנו, וננוע לכיוון בריאות מתוך עונג, מתוך בחירה בעצמנו, מתוך אהבה לעצמנו. וגם אם לא גדלנו בבית כזה, ולא למדנו, ולא לימדו אותנו, ודחפו לנו תרופות, או שבכלל לא מאמינים בזה, זאת אומרת, בא לי שהפרק הזה יתחיל לעורר שאלות. כן. במי שמאזין, בנשים בפרט, אנחנו ככה פונות היום יותר לנשים. ממש. למה? כי נשים יכולות לעשות את השינוי, להכניס את השינוי לבתים. נשים משנות את העולם. בדיוק. אנחנו רואים את זה עכשיו עם המלחמה, ומרב לשם גונן, ושלי שם טוב, ומרים פרץ, שאנחנו רואים מה נשים יכולות, ונשים שבוראות עכשיו הריון, ורוצות לברוא הריון, ורוצות שההריון יהיה כיפי וטוב ומאושר ושמח. אני הייתי מסתובבת ברחוב ורואה נשים בהריון אחרי ההריונות שלי, והייתי אומרת, יואו, מסכנות, זו הייתה החשיבה שלי. וואו. כאילו, יכול להיות שהיא שנים רצתה הריון, יכול להיות שזה היה החלום שלה, אבל רק מההסתכלות, בגלל שכל כך סבלתי בהריונות, ולא מתפקדת 9 חודשים, וסובלת ומתעלפת וכאבים, ההסתכלות שלי הייתה לא בטוב. ונתפס לך ככזה, כלא טוב. בדיוק. למרות שזה הכי מבורך בעולם, וזה הפחד שלי גם להביא. מאוד רציתי ילד שלישי. עוד, כן. כן, ומאוד פחדתי במשך שנים. לקח לי 8 שנים להגיע למצב שאני ככה מוכנה להיכנס... כן, בשלה להיכנס להיריון. כבר הייתי בת 38, אמרתי, רגע, עוד רגע, מתקתק לי. ואז באמת זה היה כבר כמה שנים טובות אחרי השינוי. ונכנסתי להיריון עם אלמוג, והיה הריון מדהים, תיקון, חוויה מתקנת, ריפוי, היה מטורף, תפקדתי, נסעתי, עבדתי, הייתי בהרצאות באותו יום בקריית שמונה ותל אביב, פה אפילו בעלי שיתף פעולה, כי הוא נסע איתי כדי שאני לא אנהג כל הדרך להרצאה. מקסים. אבל זה גם היה מדהים, כאילו, לא תמיד, רק לקריית שמונה, הוא נסע איתי ביום יום לכל ההרצאות בארץ, באופן קבוע יש לי קורסים בפתח תקווה ובת ים וראשון לציון ורחובות וכל מיני קתדרות כאלה שמזמינים קורסים קבועים, וזה היה מדהים שאני יכולה
לתפקד בזמן הריון. ממש. שאני יכולה לקום ולעבוד ולחיות. שזה לא גזירת גורל, ומה עושים. שזה לא גזירת גורל, ומאוד מאוד פחדתי. למרות ששיניתי, אמרתי, אוקיי, פה תהיה ההוכחה שלי, אם באמת הגוף ריפא את עצמו, או לא ריפא את עצמו. מקסים, מקסים, מקסים. כן. והסוד הגדול הוא לשנות תפיסה גם מבחינה מוחית, גם מבחינת בטח. איך אני מסתכלת על דברים, איך אני הופכת את הפחד לדחף, זאת אומרת, אם משהו מפחיד אותי, אז אני מתחילה להודות עליו, אז אני מתחילה להבין, אוקיי, מה אני יכולה לעשות כדי שיהיה לי טוב יותר, כדי שאני פחות יהיה במצבים הלא בריאים והלא טובים. מה אני אוכל שיזין אותי? מעולה. איך אני אקשיב לגוף? מעולה. את מה מתארת משהו ממש חשוב. מבחינת המיינד? בדיוק. מחשבה, דיבור ומעשה. ומעשה. מהמם. אז אנחנו דיברת ככה בנשים בהיריון, ובאמת זה פלא הבריאה, ואנחנו מאחלות לכל הנשים שרוצות פרי בטן בריא, וחזק ואיתן, שהגוף יקלט להיריון וישמור את ההיריון, ותהיה גם לידה טובה בידיים מלאות, אמן. אמן. איך עושים את זה? זאת אומרת, האישה כבר בהיריון, והיא לא הגיעה מבית. היא לא הגיעה מבית שמודע לזה, שאוכל את זה. גם בואי, זה נשמע קצת וואג'רס. כן. להתחיל לבשל עכשיו בריא, טבעי, למה לא קפה ומאפה? זה יותר קל. זה הרבה יותר קל. אז איך אנחנו עוזרות פה לתפיסה הזאת, שמה שנקרא, לטווח הארוך, זה יותר משתלם. אני אוהבת להתחיל עם המטופלות שלי במה כן, לא מה לא. מעולה. מה לא זה גם חשוב, אבל ככה בשלב היותר מאוחר לפעמים. מה כן? לנסות להגיע ל8 פירות וירקות חיים ביום. מה כן? להתחיל להכניס 3-4 פעמים בשבוע קטניות לחיים שלנו בחזרה. מונבטות? בהחלט. מעולה. אם היא מוכנה ככה בדקתי אותה. עוד השקעה, בבלוג בריאות שלי יש כמויות אדירות של מידע ביניהם. יש מתכונים מהממים שם. יש מתכונים, ובבלוג בריאות גם רשום איך להנביט. זה קל ופשוט. יופי. וזה פשוט להתעסק. כן, גם אני לא אוהבת את המטבח, למרות שאני שם מכורח המציאות, מה שנקרא. אבל לבחור עוד קצת דברים טובים. גם אם אני הולכת למסעדה, אז אני בוחרת את הדברים הטובים. ואם אני בוחרת לאכול, אחד מהעקרונות של הרמב"ם, זה לא רק מה אנחנו אוכלים, זה מה אנחנו סופגים. נכון. עכשיו, וגם מה אנחנו איך, סופגים? נדבר על הלעיסה גם. כן, אז מה אנחנו סופגים? זה תלוי בכמות, איכות המזון, סדר ושילוב המזונות ותזמון הארוחה. נכון. אז כמות לאכול פחות, אבל לא לאכול פחות שלא נסבע, אלא כמות לאכול פחות מזון שהקיבה שלנו לא תתפוצץ, ויהיו לנו הרבה פחות צרבות, שזה סופר משפיע בהיריון, אתן לא יודעות כמה סבלתי נכון. מצרבות. אז כמות פחותה ממש משפרת לנו את החיים, ואיכות, להתחיל לבחור לאכול, איכות אוכל, פירות, ירקות, קטניות, גנים, ביצים אורגניות, בשר ועוף אורגני למי שלא צמחונית וטבעונית, דגים שחשובים בהיריון, עצות כמובן אורגניות וגם לא בעייתיות כאלה של לא סושי שיש שם איזשהו עניין עם דגים נעים ויכול להיות משהו מסוכן, וכמובן כל אחת חייבת להיות הרופאה של עצמה, הרמב"ם אומר, אז לא לכל אחת מתאים כל דבר. זאת אומרת, אל תיקחו את זה כאיזשהו משהו של אמרה, זה ריפא אותה, זה ירפא אותי. צרופה, נכון. בדיוק. זה אני חייבת להיות קשובה לגוף שלי. זה מאוד מאוד חשוב מה שאת אומרת. ואמרנו גם הלעיסה. זאת אומרת, אחד הדברים המאוד מאוד חשובים בהיריון ובכלל, זה ללעוס. לקחת את המזון שבחרנו אותו איכותי וללעוס, להשקיע בלעיסה. לא סתם קוראים לזה לעיסה. זאת אומרת, את לוקחת את המזון ואת לועסת אותו עד למצב של עיסה. והרעיון הוא בעצם מה שנקרא להשקיע בתחנה הראשונה, כדי שלבטן יהיה הרבה יותר קל. הרבה יותר קל. זה סופר חשוב. את יודעת, אחד הדברים עכשיו שעולים לי תוך כדי, כשאישה נכנסת להיריון, באמת, גם אם היא זאת אומרת, ההיריון רצוי והכל מבורך, אבל זה גם חתיכת עניין לעכל. יש פה, מערכת העיכול עובדת פה גם, בדיוק, גם נפשית, לעכל את הבשורה, וגם פיזית. אז ככל שאנחנו נעשה עבודה עם בחירת המזון, איכות המזון, טיימינג, מתי אני אוכלת את המזון ולועסת אותו, בינגו. בינגו לגמרי. תשמעו, אחד מהאתגרים גם בהיריון זה החוסר ברזל, נכון. שהרבה נשים חוות. חוסר ב-12, אוכלות כל יום בשר ועוף, חסר להן ברזל, חסר ב-12,
לא הגיוני בעליל, כי כמות הברזל שם וה-B12 מטורפת. נכון. אנחנו לא סופגות. אז הטיפ הכי גדול לדעתי בעניין הזה שהרמב"ם נתן לנו, זה תפרידו ותחברו. תפרידו את הבשר עוף דגים מפחמימות, זאת אומרת לא אורז באותה ארוחה, לא פסטה, לא פיתות, לא לחם, ותחברו ירקות חיים, תחברו את הוויטמין C לברזל, שיעזור לו בספיגה, הבנתי. שיעזור לו בספיגה. וגם אם אני רוצה איזושהי תוספת, אז התוספת תהיה ברוקולי מבושל, כרובית מבושלת, כרוב מבושל, איזה שהם ירקות שגם נותנים לי עוד ערך, עוד ויטמינים, עוד מינרלים, עוד חומרים נוגדי סרטן, עוד חומרים נוגדי דלקת, נכון. עוד מתנות ממש. בסך הכל הגוף שלנו. וככה אני גם אספוג את הברזל, גם אני ארגיש אנרגטית הרבה יותר טוב. נכון. וגם אני אהיה הרבה פחות עייפה. בדיוק. אחד מהאתגרים... וגם מצב רוח, דיברנו גם על הקטע הנפשי. וואו. נגיד מי שמגיע ל8 ופירות וירקות ביום, על פי מחקרים רמת העושר עולה ועולה. למה? למה? כי ככל שיש לנו יותר ויטמינים ומינרלים, ככה הבריאות שלנו משתפרת, ואנחנו רואים את זה גם מהצד השני. אנשים עם חוסר B12 או חוסר בוויטמין D, אז רואים שיש להם חוסר שקט נפשי. לגמרי, מערכת העצבים שמה מאוד מאוד מעורערת, וגם מושפעת בקלות. מאוד. זאת אומרת, יש איזשהו סנטר, אני עוד פעם חוזרת גם ברמה הפיזית וגם ברמה הרגשית, יש איזשהו סנטר חזק, סטגלטני אפילו, לתוך המציאות הלא פשוטה הזאת. אז את גם בהיריון, גם אין לך ברזל, גם חסר לך ויטמינים, גם יש איזשהו, בחדשות יש משהו מאוד מאוד קשה. מה עושים? מה עושים? זה מאוד מאוד לא פשוט. וואו, אחד מהאתגרים הגדולים, בואי נלך למה לא, ואז מה כן, סור מרע ועשה טוב, כמו שחז"ל אמרו לנו. נכון. ותרו על חדשות. זה לא עוזר, לא לחיילים שלנו שנמצאים כרגע בחזית ושומרים עלינו בכל רגע נתון, לא לילדים העתידיים שלנו, נכון. לא לילדים הקיימים שלנו, לא לבני המשפחה שלנו. בכלל, נשים בהיריון להתרחק בבקשה מהחדשות. ממש, תתרחקו מהדבר הזה. מה כן? מדהים. צאו לים, צאו ליער, צאו לסטנדאפ, תיפגשו עם חברות, תבלו, תהנו, תעשו דברים שמרוממים לכם את הנפש, תצאו לפעילות גופנית שעושה לכם טוב. אני בהיריון של אלמוג, התחלתי לעשות צ'יקונג. למרות שאמרו אסור פעילות גופנית, יופי, צ'יקונג זה לא פעילות גופנית, הייתי כל כך נהנית, היום קשה לי עם צ'יקונג, למרות שהיא פעילות מטורפת ברמה הבריאותית והמחקרים שיוצאים עליה. נכון. אבל חזרתי לאהבת ילדות שלי, לשחק כדורסל. הופה. בגיל 41 חזרתי לשחק כדורסל, שאני מה זה ממליצה לכן, מי שלא בהיריון כמובן, בחום, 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 מי שאוהבת איזשהו משחק, כדור, ריקוד, משהו של תנועה, לכו לגלוש על סאפ בים, כל פעילות, שעה של פעילות גופנית. כל דבר שבעצם מעלה את רמת האנדרופינים בדם. לגמרי. זה הסם החיים. סם החיים. אז בואי נדבר על עוד סם חיים, שאנחנו נקרא צחוק. בואי נדבר על זה שאנחנו מעט מאוד אנשים צוחקים, שירלי. את יודעת, יום אחד ככה, באמת, עשיתי כמה בדיקות. קודם כל, יום אחד אמרתי, אני אומרת שלום לכל אחד ומחייכת, מה זה חיוך עצום. אנשים היו בשוק. נכון. אנשים לא אוהבים את זה, אנשים לא מבינים את זה. 1. 2, ברמת הצחוק. אם אני עכשיו, לא מצחיק אותי שום דבר, אבל אני חייבת לגרות את הצחוק בכוח, ממש לעשות fake it, כדי באמת להרים את האנדרופינים, ואם יש לי עובר בבטן, על אחת כמה וכמה. על אחת כמה וכמה. מה זה? זה מדהים. זה מדהים. ספרי על זה קצת. אז הרמב"ם מדבר על זה שצחוק מרפא. ותנועת הנפש מן הצחוק והשמחה, תבריא הגוף, ורבים שרו מחולותיהם בסיבת שמחת הנפש בלבדה. הוא אומר שצחוק מרפא. רבי נחמן מברסלב גם אומר את זה, נכון. כמה שיותר שמחה וצחוק, חז"ל. בקיצור, בכל מקום ביהדות שלנו אנחנו רואים, אם תקפידו על צחוק, יהיה לכם טוב. במהלך הקריירה שלי רציתי להוסיף את הכלי הזה לחיים, להרצאות. אז התפניתי סוף סוף בחודש 9, והלכתי ללמוד, להיות מנחת סדנאות צחוק. עכשיו, במקרה, לא במקרה, כאילו יצא שזה הזמן שהתפניתי, בחודש 9, ובאמת הלכתי לעשות את הלימודים הללו, וכשהגיעה הלידה, שבוע 40 פלוס 6, כבר הייתי מלאה, ורק מחכה שהילדה הזו תשתחרר ותצא לאוויר העולם, והמתנה הזו תגיע אליי, והתחילו הצירים ככה יותר משמעותיים,
ועשיתי את הנשימות, כי זה הקורס שעשיתי הכנה ללידה של ההיפנוברדינג. גם אני עשיתי. ברור. וואו, זה חזק. זה חזק ומדהים. אבל כשהתחילו הצירים הכואבים, אמרתי, אוקיי, אני מנסה לצחוק, וזה הוריד לי את הכאב לחלוטין. כי צחוק מכניס חמצן הרבה יותר מנשימה. וואו. כן, וככה יצא שילדתי את אלמוג בלי כאב לחלוטין, רק צחוק. וואו. בכל ציר צחקתי. הגעתי לבית חולים ב6:30 בבוקר, תוך 3 שעות יצאתי משם, לא יצאתי משם, סליחה, נולדה הבובה הקטנה הזו, תוך כדי צחוק, כמו פעם בקריאה. מה את אומרת? כשהרופא שעה לפני אומר לי, את בכלל לא בלידה, את לא נראית כאובה, אני מעלה אותך לחדר טרום לידה, ואמרתי לו, אני יולדת, מה אתה מבין עכשיו? התעלמתי כל הזמן מהרעשי רקע שלהם עם המוניטורים. היה לי איזשהו עניין לא פשוט עם הבית חולים, כי הם לא רצו שאני ילד... אני רציתי לידת מים, אני רציתי כאילו חלום כזה, שמאוד מאוד רציתי. 2 הריונות הקודמים שלי, בגלל השבירת הריון, בגלל הסיכון, התעלפתי בלידה, היו כל מיני עניינים. הלכתי לבית חולים אחר, הם בכלל לא הסכימו לי להיכנס לשום חדר לידה טבעית, שום מים, שום בטיח, רצו מוניטורים, אז הסכמתי בהתחלה מוניטורים, במוניטורים אסור לצחוק, אז זה יותר כואב. נכון. אז שחררתי ממני את המוניטורים. אבל אפשר ניטור זה, כשאני נכנסתי גם כן לא הסכמתי, אבל יש מה שנקרא ניטור נייד. זאת אומרת, את לא צריכה להיות על המיטה, אלא את בעצם באיזשהו ניטור נייד, אבל זה כבר שהיולדת יותר בטוחה בעצמה, זה לא בלידות הראשונות. אבל צחוק? זה דבר מדהים. זה דבר מדהים, אבל זה הורס להם את המוניטור. זה מפריע למוניטור שלהם. ואז אמרתי, אוקיי, לא מעניין, אני ממשיכה לצחוק, אני בשלי, ברחתי ככה למקלחת קצת, כי מקלחת מותר, ובאמת המשכתי לצחוק שם ולצחוק עד שהרגשתי שילדה מגיעה אליי, ואז הגיע שלב שבו הרגשתי שהיא מגיעה, עליתי למיטה והתחלתי לקרוע. עכשיו, המיילדת העמידה לי את המיטה ככה 180, ואני קוראת ללדת. באינסטינקט הכי טבעי בעולם, בכלל לא ידעתי שהם יכולים להעמיד מיטה בצורה הזו. היא פשוט הבינה את זה, המיילדת, שככה זו הדרך הנכונה עבורי. והיה ציר אחד שכאב לי. יש ציר אחד שאסור לצחוק, שצריך לנשוף החוצה ולא לנשום פנימה, וזה היה הציר היחיד שכאב לי, ואז צרחתי, ואז זהו. וואו, אלדה יצא. מי היה מאמין שאפשר ללדת ככה מהר? מי היה מאמין שאפשר לא לכאוב, ובלי הפידורל, ועוד בונוס שקיבלתי בלידות הקודמות? כן. התפרים היו... וואו, שירלי, את מתארת. מכאן לזה גם נקראו, אמרו לי שאני מאוד מאוד פריחה, הרופאים, אז התפרים נקראו, שוב תפרו, והיתרון הוא שפה קרע אחד קטן, שהיא פשוט תפרה אותו, וזהו, ומי המאמין שאפשר ללדת, ואז לשבת גם בנוח. קיבלת חוויה מתקנת. קיבלתי חוויה מתקנת עם אילי ואריאל. 3 שבועות הסתובבתי עם הכיסא המתגלגל בבית, מהכאבים של התפרים, ופה זו פשוט הייתה מתנה אדירה, כי גם לא באתי לשם מתוך פחד. בדיוק. באתי לשם מתוך אמונה, מתוך מתנה, מתוך כל זה שציר מגיע, אני אומרת תודה. אני צוחקת, אני לא מפחדת. אני לא נותנת להורמוני הלחץ לעלות, ככל שאני מעלה את הורמוני העושר, הורמוני הלחץ יורדים, והלוואי, כל פעם שאני פוגשת ככה נשים בהיריון, אני אומרת להן, תלדי בצחוק, תנסי לצחוק, בבקשה. זה כבר לא להגיד איזה מסכנה, כמו פעם, אלא וואו, איזה אלופה, תלדי בצחוק. תלדי בצחוק. מדהים. זו הברכה שלי היום לכל אישה בהיריון, תלדי בצחוק. עכשיו, זו לא ברכה שאני צריכה מישהו שיצחיק אותי. הבעל שלי לא סטנדאפיסט, ההפך, הוא כאילו אומר לי, את משוגעת, מה עובר עלייך, תפסיקי, את עושה בושות. אל תבלבל במוח, תעזוב אותי. הבאתי לשם את אחותי, שהיא הכי זורמת איתי בעולם, היא גם עשתה איתי, אחותי עשתה שיפט מעולם הראיית חשבון, לסדנאות גם צחוק, גם NLP, גם CBT, היום היא בכלל חזרה למנכ"ל איזושהי חברה, אז כאילו היא מכניסה את כל העולמות, אבל הבאתי אותה ללידה שלי, והיא עזרה לי בכל שלב שבו, לא היה לי כוח להמשיך לצחוק, היא צחקה, כשהיא צוחקת, אני צוחקת, וברגע הזה זה פשוט מרפא אותנו. ממש, זה מרפא אותך, ואני רוצה לחזק, מכיוון שאני מגיעה מהצד של הקטנטנים, של התינוקות הטהורים האלה,
אין לך מושג, בעצם יש לך מושג, מה זה עושה לתינוק שמגיע לעולם, מחליק לעולם, יוצא לעולם הזה, כשהוא מפוצץ בהורמוני עונג. זה מטורף, יש לי צמרמורות עכשיו, כי מערכת החיסון של תינוקת כאלה שמגיעים לעולם, ככה היא כל כך חזקה, היא כל כך איתנה וסטגלטנית לכל דבר שיגיע. ושום חיסון בטיפת חלב לעולם לא יגיע לרמות האלה שנמצאות אצלו בדם. זאת אומרת, הוא מגיע לעולם עם המון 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 צידה טובה ומבורכת לחיים האלה. זה וואו. זה וואו. 1. 2, כל הבונדינג שלכם, הבונדינג הראשוני הזה, הקשר הראשוני הזה של אימא עם תינוקת, כשהלידה היא לידה יותר קלה, יותר נעימה, יש איזשהו חיבור באמת לרגע הזה שאין שני לו, אז גם עד 120, החיבורים האלה זה לכל החיים. זה מדהים. ובוודאי גם זרימת החלב, יש הרבה מערכת העצבים, אחר כך להיפוך, לזחילה, הרבה מאוד תלוי ברגע הזה של הלידה. אם אנחנו יכולות להשפיע על הרגע הזה, על ידי הדברים שאת מתארת כאן, צחוק. זה פשוט לצחוק, זה לא לעשות שום דבר. צחוק מאולץ עובד כמו צחוק אמיתי. נכון. אם אני עכשיו בפחד, אז נהפוך אותו לדחף, ואני עכשיו אצחק. להבדיל, אנחנו יכולות להשתמש בזה בהמון המון מקומות בחיים שלנו. בכדורסל שברתי אצבע, התחלתי לצחוק. הילדה שלי נופלת, אני מנסה לצחוק איתה. לידינו לא מזמן נחנקה ילדה כשהיינו במסעדה. ילדה בת 2, וההורים שלה כבר, הילדה בסדר, זאת אומרת, הכל בסדר, כן. אבל היא עוד צורחת, וההורים עוד בלחץ מחזיקים אותה. הלכתי אליהם, אמרתי להם, תנסו רגע לצחוק, הם הסתכלו עליי מוזר, גיחכו, הילדה, זהו, נרגעה. מדהים. זאת אומרת, רק המילה עצמה אפילו עוררה את לא, זה שהם גיחכו. מה נסגר איתך, כאילו, מה לא בסדר אצלך? לי לא אכפת שיחשבו מה לא בסדר אצלי, מה כן בסדר אצלי. הריפוי קורה כשאנחנו בוחרים לצחוק. אני מלמדת את זה, אנשים בקורסים, בני 60, 70, 80, תשתמשו בצחוק שכואב לכם, הבטן, הגב, הברך, הראש, זה לא משנה מתי. הבת שלי במחזור, אני מבקשת ממנה, תנסי לצחוק רגע. את יודעת, את אמרת שהמוח באמת לא מבדיל בין צחוק מזויף לצחוק אמיתי, וזה נכון, המוח לא מבין אם זה דמיון, אם זה מציאות, אנחנו פשוט יכולים לקחת את הנתון הזה, שהוא נכון לכולם, ולהלביש עליו את המצב, גם אם אנחנו עכשיו באמת כואבות, ממש עייפות, חולות, לא יודעת מה, לקחת את המיינד ולהכניס תמונה בריאה, תמונה חזקה. אני בכלל מטיילת בשמש עם התינוק שלי, אני בכלל עם חברה, כיף לי, טוב לי, זאת אומרת, רק לדבר ולדובב את המוח לתוך המציאות שאנחנו בונות אותה, בוראות אותה. לגמרי, וזה קורה בדיוק ההפך אצל הרבה מאיתנו, כשאנחנו נכנסות הרבה פעמים בלילה למיטה, הכי עייפות שיש, ואנחנו מעלות לעצמנו את הורמוני הלחץ על ידי המחשבות הפחות טובות. ומה יהיה, ומה יקרה, והאם הלידה תהיה בסדר, ואם היא לא תהיה בסדר, ושמעתי עליה ככה, ושמעתי ככה. והרופא אמר ככה, והרופאים אמרו ככה. לגמרי. וביהדות אומרים שרפואה זה אור שיוצא לנו מהפה, אור פה, רפואה. נכון. אז בואי נכניס למוח שלי ולפה שלי מילים טובות. ואם אני רוצה לעזור לחברה שהיא במצוקה, והיא מפחדת, והיא לא יודעת מתי תבוא הלידה, או מתי יקרה, או מה יהיה, בואי נכניס לה את האור הזה, בואי ניתן לה את האור פה שלנו, ונוסיף, הרי אנחנו יודעות שמחשבה מורידה לנו את כל הורמוני העושר, ומעלה את הורמוני הלחץ, והורמוני השינה נעלמים אצל מי שבלחץ ומנסה לישון. ואנחנו צריכים את השינה הזו. אז בואי כבר בלילה, כשאת נכנסת למיטה, תשני את המחשבות הלא טובות, ואת כל הלימון תהפכי ללימונדה. אפשר גם לימונצ'לו, את יודעת. לימונצ'לו, הופה. את יודעת, בתוך מעקב הריון, בתוך כרטיס הריון, מעקב הריון פשוט, אנחנו התחלנו בפרק ואמרנו, אנחנו בתרבות שפע, אנחנו במודעות, 2025, ארץ ישראל, כאילו מפותחת, זה לא איזה מדינת עולם שלישי. למה לא מכניסים בתוך מעקב הריון צחוק? את יודעת, יש לך ואלברשטיין שיר מדהים. כל שעה נשיקה, כל שעתיים חיבוק.
אחלה מרשם. אחלה מרשם. אחלה מרשם לכולם, לא רק לנשים בהיריון. כן. ומפה בעצם אנחנו נגדל ילדים בריאים יותר, מאושרים יותר. לגמרי. לגמרי, ואנחנו נהיה מאושרות יותר ובריאות יותר. בסדר? גם אם בעלי לפעמים מעצבן אותי, ואני מרגישה שאני צריכה רגע להרגיע ממה שזה, אז אני הולכת אליו, ואני אומרת לו, תביא לי חיבוק, תרגיע אותי, אני לא בטוב. אני התחלתי לדבר את זה, התחלתי להפסיק את האגו ואת המגננות, ואת כל הדברים. בסדר? בואו נתחיל את היום בחיבוק ובטוב, למרות שאתמול היו לנו אילו ויכוחים ודברים פחות טובים, ובהיריון עם הסערת, עם הסערה המטורפת הזו שיש לנו, בואי, קבלי אלייך כמה שיותר הורמוני עונג. אז את מתארת פה עוד כלי מאוד מאוד חשוב, בלי תופעות לוואי, שנקרא מגע. מגע. חום ואהבה, תשמעי, גברים חתומים בכתובה, על זה שהם מחויבים לענג את האישה שלהם. נכון, שמעתם? למה לא ידענו מהדברים האלה? שמעתם בדיוק, תשמיעו את זה, אם אתם נשים, תשמיעו את זה. או שתתחילו להצחיק אותנו, זה גם יעבוד. לגמרי, אבל מגע. מגע, עונג, שמחה, גם יעזור לבריאות שלהם, וכשהבריאות שלהם משתפרת, אז הבריאות שלנו משתפרת. נכון, זה ווין ווין. ולגמרי, גם אם מאוד לא בא לך עכשיו, אבל את רק תקבלי איזשהו חיבוק ואהבה, כבר היום שלך ישתפר, מעולה, תעשי את זה, תבקשי את זה. ואם את כן יודעת שיש לך עכשיו איזשהו כאב בגוף, והמון פעמים סקס פותר את הכאב הזה, כי אני מעלה הורמוני אושר ומורידה הורמוני לחץ. אז לא ללכת למקום הזה של לא. אנחנו צריכים להבין שהרבה פעמים דברים אוכלים לנו את הראש. ממש. זה ממש... הלחץ הזה, השפע הזה, העבודה, המטריקס, כל הטירוף הזה שאנחנו חיים סביבו, בסדר? אז אם אני מסתכלת על זה כמשהו, אוי ואבוי, והלחץ והפחד, מאוד מאוד... כן, זה מרוקן את הסוללה שלי. זה מרוקן את הסוללה. ועונג מעלה את הסוללה שלי. כן, נותן לי... יש מונח שאני למדתי במסגרת כמה מפגשים, כמה טיפולים, שנקרא חשבון בנק רגשי. זה אומר שכל פעם שאני אומרת לשירלי, איזה יפה את, איזה יפה החולצה, איזה יופי שהגעת, איזה חכמה, איזה דברים למדתי ממך. כבר החשבון בנק הרגשי שלך עולה. לגמרי. לעומת אני מבקרת אותך. למה עשית ככה? לא יכולת לעשות ככה? אולי תעשי... ואז בעצם חשבון הרגשי יורד. אז קודם כל, ביני לבין עצמי כדאי שיהיה לי חשבון בנק רגשי בפלוס, תמיד. ולילדים שלי בוודאי, לבני הזוג, לאנשים בכלל בעולם. בואו סתם נהיה נעימים ונחמדים. חיוך, מגע, מילה טובה. זה מיד משנה את המאזן הזה של הבריאות, שאיתו אנחנו עוסקות. שאיתו אנחנו עוסקות, שאנחנו רוצות בריאות לנו, לילדים שלנו, להורים שלנו, שלצערנו היום סובלים לא מעט ההורים, הילדים. אנחנו חייבים לבחור בבריאות. אין לנו דרך אחרת להתמודד עם כל הלחץ והמלחמה והעבודה והפרנסה והכלכלה. בואו נביא את זה למקומות הבאמת באמת טובים ונשפר. היום יש לי יום הכי כאילו מאתגר, אני הולכת להגיע הביתה אולי ב-10 בלילה, אחרי שעוד מפה לנתניה, ואז לקריית ביאליק, להרצאה, ואת יודעת, זה יום סופר מאתגר לגוף, לנפש. אז איך שירלי מתכוננת ליום כזה? מה היא עושה? וואו, קודם כל יחסית אתמול הלכתי לישון יותר מוקדם. אוקיי. בסדר? אז אנחנו מדברות קצת על שינה. נכנסנו קצת לשינה, כמה חשובה. שינה, לעלות, בדיוק, כמה היא משפרת, כמה היא מעלה. קמתי בבוקר, התקלחתי, שזה ממש עוצר לנו לנחות, לסדר את הראש שלנו. וזהו, אפילו על הבוקר, הבת שלי אמרה, אני מאחרת, אמרתי, אוקיי, אני אקח אותך, אז אני יודעת שעזרתי לה, ולא עוד כמה חברים שלה, שישר קפצו לי אל האוטו, שזה משמח את הנפש. נכון. והגעתי לחד כמוך, ואני יודעת גם שבעזרת השם יגיעו אנשים היום, גם לכל מקום שאני מגיעה. אז את בונה את המציאות, את יושבת בראש. אני יושבת בראש ובונה את הדברים הטובים. את זה שהרכבת תגיע כמו שצריך, ושלא יהיו לי פקקים, ושבאמת באמת הכל יהיה טוב, וגם אם יש לי פקקים. בסדר? כמו שהייתי בדרך אלייך לגמרי, והייתי מאוד מאוד מאותגרת, והנה, קיבלתי אישה שמקבלת את זה בחום ובאהבה, ולא כועסת, ועוד לי מהפרעות קשב מאוד מאתגר. בסדר? עניין של זמנים. אז את מוציאה מהפה טוב, ואת מאמינה שאת תקבלי טוב. בדיוק. ואת המשוואה הזאת את בעצם מקיימת. זאת אומרת, יש מה שנקרא כוונה טובה, מחשבה טובה, דיבור טוב,
ואת גם מקבלת את הבלת"מים, זה מה שאני רוצה. את מקבלת את הבלת"מים למקומות שבהם לא הלך, כמו ששירלי רצתה וכיוונה, כי יש מה שנקרא יד שמכוונת את הכל ללא צל של ספק. אנחנו לא שולטים בכלל. אנחנו לא שולטים, אבל אנחנו מביאים את הטוב שלנו. אנחנו שמות את הקלף הטוב, והדברים ככה מסתנכרנים לעניין הזה. זה מהמם, זה באמת מרשם מאוד מאוד נכון, פשוט, בלי תופעות לוואי, זול, נגיש, לכל אחד. לכל אחד. באמת, השינוי הזה של החשיבה, הבחירה בדברים הטובים, הבחירה בהסתכלות הטובה, גם כשקוראים לנו טראומות, ולכולנו יש טראומות, אף אחד פה זה לא... פרק בפני עצמו, מאמי. לגמרי, לגמרי. אנחנו יכולות לחלוק טראומות. אז לא הכל טוב, אבל תמיד הכל לטובה. עם הקושי ועם הצער ועם כל הדברים הבאמת מאתגרים שאנחנו עוברים, בטח עכשיו בשנה וחצי האלה. כן. ואנחנו מבקרות אנשים שחווים לא מעט דברים. ממש. זה לא מהמילה ביקורת חס ושלום, אלא מהמילה ביקור. לגמרי. אנחנו באמת רוצים להכניס לחיים שלנו, לחיים של אחרים, כמה שיותר טוב, כמה שיותר ננסה לראות את הטוב שיש. אז בעצם בוא נדביק אחרים בטוב. בדיוק. בוא פשוט נדביק אנשים סביבנו. אמרנו, אנחנו נצחק גם כשאין משהו מצחיק. לגמרי. אנחנו נדאג לצלחת שלנו, נדאג לנשימה שלנו, למחשבה כמובן, וגם אנחנו בעצם מודל. זאת אומרת, אם את כזאת, אם אמא היא כזאת, אז הילדים הם כאלה. והסביבה, והאחות, והשכנה, וההוא שבפקק, ההוא שברחוב שרק חייכתי אליו. זאת אומרת, יש לזה מעין עדבות, שזה מה שנקרא בידיים שלנו. לגמרי. זה מה שהרמב"ם מתכוון. זה מה שהרמב"ם מתכוון. על זה הרמב"ם אומר שהנפש היא הישות בגוף האדם, שכל מחלה מגיעה מהנפש, והריפוי של המחלות, אנחנו חייבים לרפא גם את הנפש. אי אפשר להתייחס לדלקת גרון, או למחלה הרבה יותר מאתגרת, רק ברמה הפיזית. חייבים לעשות עבודה נפשית. חייבים להבין מה המקור, למה זה בא לי. וירוסים יש סביבנו בכמות אדירה כל הזמן, אבל יש לנו צבא במלחמה בתוך הגוף שלנו. נכון. שכמו שהחיילים שלנו עכשיו שומרים עלינו, ובזכותם אנחנו פה, אז הצבא שיש לי בגוף כרגע שומר עליי, ובזכותו אני פה, ואיך אני מחזקת אותו, ואיך אני מרימה לצבא הזה ולא מורידה אותו. מהמם. זה מאוד מאוד חשוב ומדויק, וגם מכניס תקווה. יש לנו מה לעשות. יש לנו מה לעשות לגמרי. גם כלפי הילדים שלנו, ראיתי איך את ההבדל קודם כל בין הגדולים לבין הקטנה. זה מה שרציתי לשאול. וגם אצל הגדולים, אחרי ששיניתי, אז ראיתי, וואו, כאילו, אם הילדה עם הצמחי מרפא ירדה מאשפוזים, או 10 ימים, או שבוע של חולי שלא הולכת לגן, ל3 ימים, אז עם רפואת הרמב"ם היא פשוט ירדה למצב ש24 שעות, והיא חוזרת למסגרת, ועם השלישית בכלל, כאילו, קיבלתי מתנה אדירה, והענקתי במשך 3 שנים, שמי היה מאמין שזה אפשר, וקיבלתי ידע מדהים, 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 שאני כל כך רוצה לחלוק אותו על הענקה, וכמה הענקה זה הענקה, וכמה נשים רוצות להעניק ולא מצליחות להעניק, כי יש פה מדיניות לא פשוטה. אז תבואי עוד פעם, שירלי. אני בשמחה גדולה אבוא שוב. בשמחה גדולה. זה מאוד מאוד חשוב. הנקה והענקה זה בכלל נושא מאוד מאוד זה. לחלוטין. באמת הייתה פה, בפרקים הראשונים, הייתה פה דולה נפלאה, מעיין הסייג, שבאמת דיברה על המקום הזה של מי שרוצה להעניק. כן, אנחנו פונות רק לאנשים שרוצות להעניק, ונכון להם והכל בסדר, אנחנו מקבלות את כולם. אבל מי שרוצה, יש שם איזשהו רגע, איזושהי נקודה, שכשאת מכניסת, זה לא רק טכניקה, זה מה שאני רוצה להגיד. זה לא רק טכניקה. זה לא רק טכניקה של האחיזה של השד והתנוחות, אלא באמת ההבנה שיש לי יכולת ואפשרות להזין את הדור הבא. להזין אותו בכל טוב. זאת אומרת, אם אני מניקה ומזבזפת בטלפון, זאת הנקה אחת, אבל אם אני מניקה וכולי שם ומבינה שעכשיו אכלתי טוב כדי שהיא תאכל טוב, ואני גם אוהבת אותה, ואני גם חושבת מחשבות טובות, בינגו לגמרי. איזה כיף. וגם צריך כן לדעת לגבי הנקה לעומת תמל, תחליף מזון נכון. לתינוקות, ששם יש לנו 50 ויטמינים ומינרלים בתמל, שזה מדהים ומהמם שהמדע הגיע לזה, אבל בחלב הם היום המדע יודע על 200. מטורף. שזה הכי מטורף שיש, ובטח עוד 10 שנים הם ידעו שיש 300. בטח. אבל הרמב"ם הגאון ידע את הכל לפני. כן,
כן. הרמב"ם, הרפואה ההודית, הרפואה הסינית, הרפואה היפנית, כולם בטבע, רופאים בעבר ידעו המון דברים, וגם העולם שלנו יחזור. אני בטוחה יחזור להיות משולב, לא רפואה טבעית, נגד רפואה קונבנציונלית, לצד רופאי שב נטורופט, רופאים יהיו, הם באו לשליחות מדהימה. זה האופטימלי זה יהיה. רפואה משולבת, האינטגרטיבית. אני מאמינה, כמו שרואים היום אונקולוגים במחלקות האונקולוגיות, רפואה סינית. נכון, אנחנו נמצאים בחדרי לידה. בתל השומר שאני ילדתי יש 16 מדקרות, זה צוות לא קטן, בחינם, לגמרי, רק תבואי, רק תבחרי, רק תקבלי את הכלים, את המתנה הזו. העולם הזה מדהים. נכון. רק צריך לדעת לקבל ולדעת ליהנות ממנו ולדעת לזכות בעולמות, ולאט לאט זה ינחיל, בסדר, גם ברמה הכספית, ינגישו לנו את המקום הזה, שיהיה את הווין ווין בין המטפלים שצריכים להתפרנס, לבין המטופלים שצריכים לקבל את המתנה האדירה הזו. אני ממש מסכימה איתך, שבאמת סוף סוף אנחנו כבר לא מוקצה, אנחנו המטפלים הטבעיים, מקבלים אותנו, רוצים אותנו במגזר הציבורי, בקופות חולים, בבתי חולים, במרפאות כאב, באונקולוגיה, בילדים אנחנו נמצאים. וזה באמת באמת מבורך, כי זה יד ימין ויד שמאל עובדים יחד. וזה הדבר כשהאדם הוא באמצע. הראייה המשותפת, האינטרס המשותף הזה, לרפואה של האדם ולאריכות חיים. אריכות חיים בטוב. בטוב. וואו, איזה כיף. אני ממש מתרגשת, ולמדתי ממך המון. וואו, איזה כיף לי, כן, תודה. זה נורא מרגש ללמוד ולהשאיר ולדייק, וגם חיזקת לי. ואני באמת רוצה להגיד לך תודה רבה רבה רבה, שהגעת וחשפת. ונתת לנו אור באמת על דברים באמת פשוטים. לא דיברנו כאן משהו מאוד מאוד רציני, שפשוט אפשר וצריך לעשות את השינוי הזה היום. עכשיו. ואם רוצים לפגוש אותך, לדבר איתך, לשאול אותך, אנחנו ככה יכולים לתקשר איתך באתר. בטח, יש לי אתר אינטרנט די גדול עם ים מידע, מערכת עיכול, מערכת האור, נשים, כל מיני בעיות בריאות כאלה ואחרות. יש לי חנות טבע אינטרנטית, יש לי כרגע 2 עובדות במשרד שהן על החנות ועל הפעילויות. יש קורסים של רפואת הרמב"ם, ככה בפריסה בכל מיני מקומות, ובזום. תזמינו אותי, זאת אומרת, אם יש לכם איזשהו קשר ואתם יכולים, השליחות שלי זה להגיע באמת לכל מקום בארץ. היום אני ביום טיול ברחבי הארץ, ובהחלט מוכנה להגיע להמון מקומות, לעזור לכמה שיותר אנשים לרפא את עצמם, לבחור בטוב. האמת שרואים שזה בוער בך, העיניים שלך נוצצות, והם הווייז האמיתי זה העיניים והלב. לגמרי. איזה כיף, וואו. בתל, תודה. תודה רבה. זה מובן מאליו. איזה כיף. שבחרת להזמין אותי, תודה רבה לך. זה ממש מרגש, ואמן שהמאזינים והמאזינות שלנו באמת לקחו מפה משהו אחד, כדי להפוך את הבית לבריא יותר, מאושר יותר, קל יותר, וזורם יותר. בשביל זה אנחנו פה, גוף ונפש. תודה רבה. תודה המשך יום נעים ושבוע טוב. שבוע מדהים, תודה רבה. הגענו לסיום של עוד פרק. תודה שהאזנתם, מקווה מאוד שנהנתם. אם קיבלתם ערך מהפרק, שתפו אותו עם עוד אנשים שיכולים להתערם ממנו. וכפי שציינתי, אני אשמח שתדרגו אותו, כדי שעוד אנשים יוכלו להיחשף, וגם, כמובן, בואו לעקוב בפלטפורמות השונות. יש שם הרבה ערך, ולי זה מאוד עוזר להמשיך. יש לי קהילה מהממת בפייסבוק, והיא נקראת ילדות בריאה. אתם מוזמנים להצטרף. שיהיה לכולנו המשך יום מוצלח. ניפגש בפרק הבא.